לא מאמין לך. אני אשם. דפקת לנו קטע של הסרטים. אני הגעתי פה למכון כושר. מי שלא יודע, לפני שנתיים בערך נפצעתי בתאונת אופנוע. אני אוסיף לכם פה את הסרטון של התאונה, של כל ההסברים, אם אתם רוצים לראות מה קרה לי. בקיצור, מאז אני מתאמן בפיזיותרפיה. היה לי אימוני פיזיותרפיה תקופה שלמה של שנתיים עד עכשיו, ועכשיו אני כבר התקדמתי לאימוני כושר יותר רציניים של משקולות וזה, אז הגעתי עכשיו לחדר כושר. מתחיל את היום באימון. בקיצור, נראה לכם קצת מהאימון שלא תשתעממו, נראה לכם כמה חלקים, ואז נראה איך ממשיכים את היום, נראה לאן נוסעים היום, בקיצור, לאיזה סקייט פארק. בזמן האחרון אנחנו עוברים על כל הסקייט פארקים בארץ. אם יש לכם איזה סקייט פארק שאתם מכירים, שאתם חושבים שאני לא מכיר, תשלחו לי בפרטי, אולי נבוא. יאללה, בוא נתקדם לאימון. טוב, מה לעשות? כמה חזרות? כמה חזרות? כן, 15. מספיק. 15. אתה לא יודע לספור. 8 חזרות. 8. טוב. נו, תראה לי איך צריך לעשות. ככה? יש? בטח. אני משקלתי פה יותר גבוה בשבילך, אתה... למה, אני מה? בסדר, יש לי קצת כוח. יש לי טיפה כוח. קנאי. יופי. יכול לנו זה, רופי. תלמד אותי. למד אותי, אחי. איך מצלמים? הוא לא יודע, אני הצלם. יאללה. סע. ספורטים בסמית. תעלה, תעלה, תעלה. שים את המשקולת, שים. שים. כמה משקל זה עכשיו? אנחנו עכשיו 75 קילו. דיפ סקווט 75. דיפ סקווט, כן. מה, כמה אתה מעלה? אנחנו עולים ב-85. דיפ סקווט. יעני עוד 5 כל צד? עוד 5 כל צד. הלאה, כפרה. צד אחרון סתם. לא עשיתי את המשקל הזה עדיין. בדיפ סקווט. נכון? פעם ראשונה, אחי. קורא לעצמך צלם. סדר חרון שלך, חבר. כן? כן. 8 חזרות? 8 חזרות. איזה דיפ, פינה לעולם. תן, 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 תן. טוב. מלא. טוב, אלוף. אני צריך לתעד איך שאתה מלחיץ אותי עכשיו, בוא בוא. נו. בוא בוא. יאללה, בוא בוא. בוא בוא בוא. יאללה, שתי דקות יש. שתי דקות יש. עוד שנייה אני נחנק מהסקווטים, הוא אומר לי עוד שתי דקות, יאללה, רוץ, רוץ. מבינים מה זה? בסדר. נזרום איתו. מה, איך עושים? נחיים מול רגליים אתמול. אתם נעדים לך? תדגים, אל תפקה. בעיטה של סוס. יאללה,
יאללה, יא בוס. יאללה, גבר. תודה על האימון, יא אח. כן, חיים מעולה. נעף מפה. מה ששכחתי להגיד לכם, זה שאני עושה את האימונים האלה פעמיים בשבוע כבר תקופה. אז מעבר ל-BMX ולכל זה, אני עושה גם את האימונים קעקעי האלה פעמיים בשבוע, וזה לא קל. עכשיו אני הולך הביתה לאכול. מה מצב שוקי? כל טוב, כל טוב. יאללה, אני אאפשר לי חזה עוף עם איזה אורז ומשהו, ואחר כך נלך לרכב באיזה סקייט פארק. חכו להמשך. איפה אתה הולך? מה יש לך אתה? אני מת מחום, השעה 6, אתה מת מחום. בוא תגיד לצופים לאן אנחנו נוסעים היום, אחי. למה הבאת? לא צריך. למקרה שיגידו צריך קסדה. איזה פחדן, לא צריך את זה, אני אמרתי לך. איך זה הפוך? מכוער, גם מגשר, גם הפוך. מה אתה אומר לאן אנחנו נוסעים? עיר הקודש, נוסעים לירושלים. סקייט פארק ירושלים. נוסעים לסקייט פארק חרוס עליהם. יאללה, בוא, קח. תרכיב, תביא. בסדר. סקייט פארק חרוס עליהם, עוד מעט אנחנו שם. ירושלים. קיבלנו פה פקק בהפתעה. אחי, אני מת להשתין. נו, מה? שר פה רוצה... תראה עוד כמה זמן, עוד 49 דקות. תראה, תראה, יש שם דור. אתה בא לדור? מה נעשה שם? ניתקע עוד זמן? לא, אתה... עזוב, אני אשתין בלב. הוא ישתין בלב. אחי, לא נראה לי אנחנו מגיעים היום. נראה לי זה עבוד. נראה לי רק מחר. יוצאים בשני, מגיעים בשלישי. מה זה? כל דקה שאנחנו מתקדמים... הווייז עולה. זה עוד דקה בווייז, כאילו אנחנו נוסעים אחורה בזמן, אחי. נראה לי אכלנו אותה. יצאנו בשש, יצאנו, 8:20 זה אומר, טוב, נו, אין מה לעשות. קיצר, נסענו לאלת, ואני רוצה בננה. טוב, הגענו לירושלים אחרי שחשבנו שלא נגיע היום, הגענו בסוף. בוריס הלך רגע להביא איזה משקה פה מהתחנת דלק, ותכף אנחנו על זה. אנחנו בירושלים, וקורית המנחוס הכי גדול מכל המנחוסים. דבר ראשון, נסענו מעל שעתיים עד לירושלים. אדון בוריס, שפירקנו את הגלגל... יש מצב, שכחתי את הבוקס. יש מצב, הוא אומר לי. אדון בוריס פירק את הגלגל, השאיר את הבוקסה על הרצפה, ונכנס לאוטו. וכנראה... נכנס לאוטו, שלום. בקיצור, הגענו לפה, דבר ראשון שאנחנו רואים, בוריס אומר לי, איפה הבוקסה, אחי? לא יכול לסגור את הגלגל. טוב, ואז... יש לי פאנצ'ר בקדמי. יש לו פאנצ'ר, ולי הגלגל לא מורכב. אי אפשר להרכיב לו את הגלגל, ויש לי פאנצ'ר בקדמי, אי אפשר לנסוע, ובקיצור, איזה מנחוס של המנחוסים. תכף מישהו פה מהמקומים יבוא, ייתן לנו בוקסה, ואנחנו נסדר את מה שקורה פה. אולי עוד נצליח לנסוע. נצליח, בטח שנצליח. קיצור, מחכים לבנצי. בנצי! איפה הוא?